המאורעות הסוערים של הזמן נועדו לעורר אותנו. למעשה, הקדוש ברוך הוא רוצה לגלות את מלכותו בעולם, וכולנו מקווים שאנחנו בדרך הגאולה, מכיוון שכל הסימנים מראים זאת. ולמעשה, ההכנה שלנו לגאולה היא קרה בתשובה. ומהי התשובה? כל אדם, במקום שבו הוא נמצא, בוודאי שכל אחד צריך לשפר, לתקן את מעשיו, אבל העיקר שהכל תלוי בו זה לגלות רצונות וכיסופים לקדוש ברוך הוא, שאנחנו רוצים להתקרב אליו, ואנחנו רוצים שהוא יגלה את המלכות שלו, שלא עלינו. ויש לכאורה פחד, מה המשמעות של גילוי המלכות של הקדוש ברוך הוא בעולם, עלינו, בכל העולם. צריך לדעת שבשעה שזה יתגלה, אנחנו לא נבין איך אנחנו יכלנו לסבול את מציאות העולם בלי זה. העושר באלף והנועם והיישוב הדעת, השמחה שיתגלה אז, זה יהיה כל כך גדולים ועצומים עד שיהיה לנו תמיה איך בכלל יכולנו לסבול את המציאות של העולם בלי גילוי מלכותו של הקדוש ברוך הוא. וכמו שאמרנו, עיקר ההכנה תלויה בזה שאנחנו נחזק בתוכנו את הרצונות ואת הכיסופים, וחיזוק הרצונות והכיסופים זה על ידי דיבור עם הקדוש ברוך הוא. זה אפשר להגיד תהילים, תיקון הכללי, ליקוטי תפילה, תפילות. אפשר גם לדבר עם הקדוש ברוך הוא כל אחד כאשר ידבר איש עם רעו. אבל העיקר זה שאנחנו נתעורר ונבקש מהקדוש ברוך הוא, תתקן את העולם במלכותך, תגלה לנו את האור ואת הנועם האלוקי, ואז אנחנו מכינים את עצמנו לקראת הגאולה. הירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.